אז מה כוכבים, ברוכים הבאים לסטארט-אפ קמפני, והיום חברים אנחנו ממשיכים להתפתח בחברה, ואני רוצה לנסות היום להתקין פיצ'ר חדש בעצם לאתר שלנו, ואני רוצה להפעיל את הווידאו אדס, כי אם אתם זוכרים אני ביטלתי את הטקסט אדס, כי זה פשוט לא מכניס לי הרבה כסף, אז החלטתי במקום הטקסט אדס לשים וידאו אדס. עכשיו כרגע אני לא יכול לשים את זה כי אני צריך לחקור את זה, ואני צריך משהו כמו 2,000 פוינטס, אז בואו פשוט נחכה שאנחנו נקבל את 2,000 פוינטס, אנחנו כבר כמעט שם. עכשיו, בנוסף, מה שאני רוצה לעשות זה להמשיך לשדרג את בעיקר את השיירינג פונקציונליטי ואת הוידאו אדיטור לרמה 200, לפני שאני בכלל מתקדם הלאה. עכשיו, אני רואה שאנשים נרשמים מבלי שאני אעשה פרסום, והם נרשמים דווקא בקצב יחסית נחמד, ושוב, אני לא מפרסם שום דבר, ככה שקצב של שתי אנשים כל שנייה זה דווקא ממש טוב. עכשיו, בנוסף, אני רוצה אולי לנסות פה לקדם את כל הראקים שלי, ובעצם לבנות עוד ראקים. עכשיו, אני שמתי לב שבאחד מהאלה יש לי פה איזושהי אופציה. איפה זה היה? זה מינוס 15. לא, אני לא רציתי את זה, אני רציתי טול רק, לארג' רק. 42 יונטס. זה נראה לי בתוך הרק עצמו, הרי יש אופציה להוסיף את הדבר הזה, שאני לא ממש יודע מה זה עושה, זה קודם כל סמול רק קולר, ובשביל להתקין את זה אני אהיה חייב כאילו להעיף משהו. אז אני רוצה לעשות ניסיון לראות אם זה יצליח לקרר את זה כמו שצריך. אמנם כל האלה אצלי פה בקירור של 64 מעלות, שזה בסדר, אבל אני סתם רוצה לעשות ככה ניסיון ולראות אם אני מתקין את הקולר הזה, אם הוא באמת יעשה משהו. עכשיו אני אהיה חייב לבטל משהו. בואו נלך למשהו שכבר מוכן, שכבר משהו שפועל. בואו נעשה דיטאץ' לזה, ואנחנו נשים את הדבר הזה, ובוא נראה את זה, כי זה קירה את זה ל-56%, זה ל-64. אוקיי, אז זה דווקא עובד טוב. אם אני לא טועה אני אפילו יכול לשים עוד אחד כזה, להתקין שתיים כאלה. הנה, עכשיו התקנתי שתיים כאלה, וזה קירר את זה, כאילו זה הוריד את הטמפרטורה ל-51% במקום 64. את האמת, אני לא יודע אם זה שווה את זה. טוב, בוא נשאיר את זה ככה, אם כבר שמתי אחד שיהיה ככה, אבל אני כרגע לא הולך להשתמש בזה, אני סתם רציתי לעשות סוג של ניסיון ולראות מה קורה. עכשיו, פה בינתיים אנחנו לא יכולים לעשות מס קונפיגר, כי חסר לו פה כמה מרכיבים, אז אנחנו נקווה שהחבר'ה האלה יכינו לי את זה. כרגע שהם בכלל עובדים על זה, כי הם משום מה מכינים לי רק את ה-Virtual Hardware, ואנחנו צריכים גם את ה-Operating System. מה זה? תראו כמה היא הכינה כאלה. טעים. טוב, שתמשיך להכין את זה. עכשיו, היא למשל... או שזה הוא, זה הוא. אז אני אמרתי לו שיפסיק עם ה-Virtual Hardware, יש לנו ים של זה, אנחנו לא צריכים יותר מזה. יופי. מעולה. טוב, עכשיו, עוד משהו שאני שמתי לב שנשאר לנו עוד במשחק כאילו 23 שנים עד שבעצם אלכס פורש וכנראה הולך לפנסיה או משהו כזה, אני לא יודע, אני... תאמת כבר הרבה זמן לא ראיתי בן כמה אלכס, אני חושב שהוא כבר בן משהו כמו 40? 43 נראה לי? פלוס מינוס? זאת אומרת, הוא הולך לפרוש בגיל כמעט 70, ו... אני רוצה להספיק הרבה דברים עד שאני יגיע למצב כזה, כי אני חושב שאז פשוט המשחק ייגמר, ויש לנו פה עוד לעבור לאופיס חדש ולעבור לעוד כמה שרתים, לכאילו מקום של שרתים, של הוסטינג. נראה לי יש פה עוד מקום אחד, אנחנו פה, זאת אומרת אנחנו יכולים גם לעבור לאזור הזה, זה בעצם האזור האחרון, וגם זה מבחינת האופיס זה האחרון. מבחינת האופיס אני כרגע לא יבוא, אנחנו רק עברנו בפרק שעבר לאופיס הזה ובינתיים יש לי עוד מקום. מה שכן, האזור של השרתים אולי עוד מעט אני יעבור. עכשיו, הדברים האלה, אני רוצה לראות מה זה עושה. יש פה כל מיני דברים שאני יכול כאילו להשקיע בהם כסף בתכלס. תאמת, זה טיפה מוקדם לי מדי. אני גם, מה שאני עוד רוצה לעשות, אני רוצה לנסות לקנות חברות של אנשים אחרים. ובואו נראה את האזור הזה. למשל, אני נמצא בווידאו שיירינג סרוויס. אני במקום 10 למשל.
מה שאני רוצה לנסות לעשות זה פשוט לקנות את כל החברות האלה, ובסוף להיות מקום ראשון כאילו, ופשוט לקנות את כולם. למשל, אם אני בא לכאן, זאת אומרת, אני יכול בתכלס לגנוב את האנשים האלה לאתר שלי. כלומר, אני קודם כל כמובן צריך לקנות את החברה, וכשיהיה לי 100% בעלות על החברה הזאת, אז אני אוכל בעצם לקחת את כל הרשומים של האתר הזה, שיש להם 3 מיליון, אני יכול לקחת אותם לחברה שלי. אני יכול כאילו בעצם לשלב את שתי האתרים האלה כאתר אחד. אני רוצה מאוד לעשות את זה, אבל לפני זה אני כנראה צריך לקנות סטאקים של זה או משהו כזה, כי אין לי בכלל בעלות על החברה הזאת. אם אני אעשה buy stocks למשל, בוא נתחיל בקטן, כי אני לא יודע בדיוק מה אני עושה פה, אבל אני רוצה פשוט לאכול את החברה הזאת, כי מתחתיי, אם אני אוכל אותה, אז החברה הזאת תיעלם, ובעצם אני אוכל להתקדם ככה, ולאט לאט לקנות את החברות, את האתרים שהם יותר, כאילו פחות טובים מהאתר שלי. בואו נציע, אם אני אציע את הסכום הזה, זה בעצם 50,000. זה הסטוק שאני קונה. טריידינג פי זה... כן, אבל זה לא אומר לי כמה אחוזים מהחברה הזאת יש לי. אבל בואו ננסה, בואו נעשה ביי. אני קונה 50,000 סטוקס. בכסף הזה. בוא נעשה קונפירם למשל, זה הסטוקים שלי, זה הטוטל. אני כאילו השקעתי באתר שלהם אני חושב, אבל אני לא יודע אם אני... מוזר שאין פה אחוזים, זה לא זז. טוב, בוא ניתן איזה זמן לעבוד קצת, כי אולי זה צריך לעשות איזה משהו, אני לא יודע. מה שכן, מה שאנחנו נעשה בינתיים, אנחנו נמשיך לשדרג את כל הדברים האלה, כי כרגע אני לא יכול בינתיים עוד להוסיף שום פיצ'ר. כי אמרתי לכם בתחילת הפרק שאנחנו צריכים 2000 פוינטס, RP פוינטס. אז בואו ניכנס כרגע ל-sharing functionality וננסה להוביל את זה לרמה 200. ואני יכול לשדרג את זה ל-30-40. שם אותם על 70% שמחה. בואו נראה אם אני יכול לשדרג את זה. אני לא יכול, אני אשדרג את זה, גם ל-5 אני לא יכול לשדרג. אני יכול לשדרג את זה ל-1, אין לי טעם כרגע לעשות את זה. נחכה שיהיה לי עוד front-end module, ואז אנחנו נמשיך... להגדיל את זה. אגב, אני רוצה אולי לבנות, או יותר נכון לא לבנות, אלא להעסיק יותר אנשים שיכינו לי את ה-Fronted Module. אז אנחנו נשים פה עוד שולחנות. את זה אני אזיז רגע לפה. ואני חושב ישר על ההתחלה לשים איזה 4 אנשים, פחות או יותר. אנחנו ישר כאילו נעסיק 4 אנשים. עכשיו נעלה קומה ללמעלה, איפה שאלקס יושב, ואנחנו נגיד לו שיפסיק לחפש לי את ה-Sales Executive, ואני רוצה שהוא יחפש לי Lead Developer, ואנחנו צריכים את הפשוטים, אז אנחנו ניכנס כאילו לבגינר, אנחנו ניקח את הבגינר. נעביר את הזמן מהר ככה שהוא יוכל לחפש לי אנשים טובים, ניתן לו איזה כמה שניות, נקווה שנמצא משהו טוב. מבחינת הפוינטס, אנחנו כבר מתקרבים. לסכום שאני רוצה. הסרברים שלנו מחזיקים טוב, אנשים נרשמים, יש לנו כבר 5 מיליון אנשים רשומים לאתר, שזה ממש מגניב. טוב, אז הוא כבר מצא לנו כמה אנשים, אני אתחיל עם סטנלי, נכון? קוראים לו סטנלי? כן, קוראים לו סטנלי מרטין. אוקיי, בואו נציע לו 4,500, הוא רוצה 6, אז אנחנו נעלה ישר ל-5. הוא מציע לי 6,100, אני אציע לו 5,300. הוא רוצה 5,800. אני נתחיל טיפה להתמקח איתו עכשיו. צריך 5,700, אני אעלה ל-5,500. ונסכים על 5,600, מעולה. בואו נשיב אותו לכאן. הוא רשום לי עוד הפעם, Devon is currently going viral. עוד הפעם. כלומר, יש לנו... Oh my goodness, יש לנו כמעט 200 אנשים נרשמים בכל זמן נתון, שזה ממש מטורף.
אבל מה שכן, זה שם לי את השרתים קצת בעומס, אז אנחנו חייבים טיפה לעבוד על הדבר הזה. פה כרגע אני לא יכול לעשות עדיין מס קונפיגר כי חסר לי פיירוול. אני רוצה רגע לבדוק אם מישהו מכין את הפיירוול. כי להגיד לכם את האמת, לא נראה לי שמישהו מכין. וידעתי, אף אחד לא מכין לי את זה. אוקיי, אז תפסיקי להכין את זה ותכיני לי פיירוול. אין לי טעם להכין עוד וירטואל הארדוור כי יש לי מלא מזה, פשוט טורף. בואו נעבור לכאן, אני מאמין שאני יכול לשדרג את זה כן לעוד 10 רמות, שזה נחמד. פה חסר לי את האימייל מודיול, חסר לי גם בקאנד מודיול. בקאנד מודיול. יש לי 52 בקאנד מודיול. לא, סליחה, זה רוצה בקאנד קומפוננט. אז זה החבר'ה האלה צריכים להכין לי, אם אני לא טועה. כן, אין לי בכלל, או מיי גודנס, אוקיי. אנחנו צריכים לתקן את זה. דבר ראשון, נראה מה בדיוק מי מכין מה וכמה יש לי מהסוג הזה. למשל, את זה אני לא רוצה לגעת בזה, כי עדיין אין לי כל כך הרבה. זה למשל, אני לא צריך, אז אני יכול להגיד להם לעשות את הבקאנד קומפוננט. היא שתמשיך לעשות את זה. ואתה תפסיק לעשות את זה ותעשה לנו את זה. מקווה שזה יעזור. אז אנחנו נחזור לאנשים פה שאלכס מחפש לי. ונביא עוד כמה אנשים ששמתי להם שולחן בשביל זה. ואני אנסה להביא מישהו שהוא ממש טוב. לא שיש פה כל כך הרבה אנשים טובים. ג'ואל, או איך שלא קוראים לו. בואו נציע לו רגע הוא. אני חושב שאני יכול להתחיל עם 5. הוא דורש קצת יותר, אבל זה לא נורא, אנחנו נתחיל להתמקח איתו ככה על אזור ה-6. אני לא אלך לכיוון ה-7 שלו. 6-4, הוא רוצה 6-7, אנחנו נתחיל לשחק עם זה. ונסכים על 6-6. אנחנו נושיב אותו פה. ושוב, נגיד לו שיעשה לי את זה. שזה כמה שיותר סטאק. מה קורה לנו כאן? יש לנו כמעט כבר 6 מיליון רשומים. השרתים מתחילים להיות קטסטרופה, שזה ממש ממש לא טוב. בוא נעשה קונפיגר. נראה אם זה הוריד לי קצת בעומס. כן, נראה לי שזה דווקא תרם, אבל בקרוב אני חייב לבנות עוד אחד כזה. אני יכול לבינתיים לקנות אותו ולשים אותו כאן. את הקונפיגר אני גם ככה לא יכול לעשות. אבל עד שאני אצטרך את הרק הזה, אז כבר אני מאמין שיהיה לי מספיק מהחומרים האלה. טוב, אנחנו נעשה פה איזה דבר קיצוני חברים, אני אנסה להציע מלא כסף לחברה הזאתי. איפה זה היה? זה היה פה, נכון? בקומפניז? לא, סליחה. זה היה אמור להיות כאן, בקומפטיטורס. יש לי נראה לי אחוז אחד מהחברה. נראה לי שיש לי אחוז, אני אראה לכם למה אני אמרתי את זה. כי אתם רואים שפה רשום לי 1%. Violations will be updated every 7th day. לא יודע, אבל יש לי אחוז. אם אני אעשה buy stocks ואני אשתגע כאילו ממש, כמה אני אמור לשלם על זה? כמעט 2 מיליון. לא, ביי, לא, זה 13 מיליון, לא, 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 לא. אין לי כל כך הרבה כסף, חבר'ה, כאילו, לא רוצה לבזבז כל כך הרבה. בוא נקנה איזה סכום נחמד כזה של טריידינג פי. אני זמתי להם מקודם כמה? 50, נכון? אז אני אביא עוד 50. בעלות של כמעט 400,000, confirm. Owned, הנה, עכשיו רשום לי שיש לי סטוק אחד מהחברה. Owned stocks, אז כל 100,000
זאת אומרת, אני צריך מיליון סטוקס? אם אני אציע... ישר... 100,000, נכון זה היה? לא, זה נראה לי שמתי מיליון, לקח לי 7 מיליון. 100,000, טריידינג פי, ואני אשלם כמעט מיליון. נעשה ביי. בום, יש לי כבר 3% מהחברה הזאת. אז אנחנו לאט לאט חברים מתחילים להשתלט על החברה הזאת. ככה תהיו איתי, אנחנו נקנה את החברה הזאת בסופו של דבר. אגב, החברה שלי כמעט קנו אותה, כבר 50% הציעו על החברה שלי והכל. ומה שטוב שאני מרוויח, אתם רואים, כמה אני מרוויח? כמעט 2.5 מיליון דולר בחודש, ככה שאני יכול לקנות את החברה הזאת יחסית מהר. טוב, כאן אנחנו לא יכולים לשדרג את, את זה, אז אני יכול לשדרג אולי את זה ב-10? גם לא. טוב, אז אנחנו צריכים עוד מלא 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 אנשים שיעבדו לי על המרכיב הזה. טוב, אז אנחנו נחזור לאלכס, ויש לי עוד שני מקומות שאני יכול להסיק כאילו זה, אז אני אקח את הבחוצ'י כזה. ריקרדו. ריקרדו בטח ירצה קצת יותר כסף מחמש. אם אני אעשה לו 5,200. אוקיי, הוא הסכים. אוקיי, אז אני שמח, זה יחסית זול. בוא, בחוצ'י תכיני גם את זה. וישר נלך לעוד אחד. ניקח את הבחורה הזאתי, היא יחסית צעירה. נציע לה שוב 5, כי יש כאלה שלא דורשים הרבה כסף. הנה, אתם רואים, היא הסכימה ל5. יכול אפילו, נראה לי, להציע פחות, ולהתמקח איתה ולזכות בזה. טוב, אז מעולה, מעולה, הכל מתקדם כמו שצריך, חברים. בינתיים שיש לי עוד כסף, שעוד לא בזבזתי בשביל לקנות את החברות האלה. בואו נקנה אזור חדש. כאילו, את המקום האחרון נראה לי. זה ההוסטינג, יש לי את זה. זה האופיס שהיינו בו. זה ההוסטינג, זה בעצם ההוסטינג האחרון. אבל הוא רגע, הוא רוצה 10 מיליון שאני אשלם מראש. ואז ישאיר אותי בלי כסף. לא, זה לא שווה לי כרגע, חברים. אז אנחנו לא נעשה את זה בינתיים. בינתיים נעביר את הזמן וניתן להם להכין את המרכיבים. אני אעביר את הזמן אפילו להכי גבוה. הנה, פה אנחנו כבר מתקדמים. ואפשר להגיד שאנחנו ב-2000 RP. עכשיו אנחנו נבוא לכאן, רגע, לא לפה, אלא לכאן, ל-Research. נלך ל-Features, ופה אנחנו נפתח את ה-Video Ads. Confirm. בוא נשאר לנו כמה, 1, 2, עוד 3 דברים לפתוח בתכלס. בוא נבוא לכאן, ואנחנו צריכים להתקין את זה עכשיו. זה הבאנר אדס, זה הטקסט אדס, וידאו אדס. בואו נעשה... טוב, התקנו את זה כבר. זה נראה לי הוריד אותם קצת מהשמחה שלהם, אז אנחנו צריכים לעקוב אחרי השמחה הזאת, שתמיד הפרצוף יהיה פה בצבע ירוק, אחרת נתחיל לאבד אנשים. טוב, אז אני חושב שאנחנו יכולים לקחת עכשיו קמפיין, למשל... הוא עובד לנו על קמפיין של ה-7, 7.50 CPM, שזה ממש מטורף. אז אנחנו נבוא לבחורה הזאת, ואנחנו צריכים משהו שיכניס לי הכי הרבה. עכשיו אנחנו צריכים להסתכל לעמוד הזה, ולבחור את ה-CPM הכי גבוה שיש. כלומר, יש לנו את ה-8 ו-8, וזהו בעיקר, 8 ו-8, וכולם על... זה על 17 מיליון, זאת אומרת, זה אמור להיות בפועל. זה אגב מהחברה הזאתי, אתם רואים שאני מנסה לקנות אותה, סנאפי קליפס. טוב, אז בואו ניקח ממנה כסף, למה לא? דווקא יהיה מצחיק, אבל נראה. וידאו אדס, אתם רואים שזה כבר 8 CPM. אם אני מגדיל את זה ל10 ימים, זה כבר 8.8, ואנחנו נעשה עוד ניגושייט, ואני אציע CPM עוד יותר גדול. לא רוצה 10, אני רוצה ככה להיות מטורף ולהתחיל ב-11. נראה לאיפה הם יקרו.
הנה, הם כבר קידמו את זה ל-9.4, אז אני אעשה ל-10.8. מעניין אם הם יעלו לפחות ל-10. אני כמעט בטוח שהם יעלו ל-10. אפילו קצת יותר מ-10 נראה לי. 10.40! תראו, הם הסכימו בסוף לדבר הזה. Oh my goodness, oh my goodness. וואו, טוב, אנחנו קודם כל נסגור את זה. והקונטרקט מתחיל ב... כאילו, מתחיל מחר במשחק. זה ממש מטורף. אנחנו כבר הולכים להרוויח 257,000 דולר ליום. 7 מיליון לחודש, כמעט 8 מיליון לחודש. איזה פסיכי חברים, זה ממש ממש פסיכי. רק נשים לב שהם עדיין לא עצובים, הם על 72, מקווה שיהיה בסדר, שזה לא ירד. עכשיו בוא נראה אם אני יכול להמשיך לקדם את זה. זה אני כרגע לא יכול, אבל בטח אולי את זה אני כן יוכל לקדם. כן, אני יכול לקדם את זה ל-40, ל-50. זה שם אותם כבר בפרצוף ירוק. כאן זה על 72, אז הכל בסדר בינתיים. פה רק להעלות את זה בעוד כמה רמות שגם יהיה ירוק, ואז אני מסודר. טוב, אז אם אני כבר מרוויח הרבה כסף, בואו ננסה להמשיך לקנות סטאקים מהחברה הזאתי. אז יש לנו 3% בעלות בחברה. אם אני מציע עוד 50,000, נכון? אם אני אלך למשל לככה, אני אציע ישר 500, חצי מיליון בכמות של הסטוקים, אני אבזבז על זה 3 מיליון. ובוא נראה כמה אנחנו נקבל אחוז מהחברה הזאת. 13. כלומר, השגנו עוד 10% בעלות בחברה, ובעוד כמה ימים אני... אחרי שאני אקבל עוד קצת כסף, אז אני אמשיך לקנות את החברה הזאת. בוא נראה אם זה כבר נתן לי... מה קורה עם האימייל מודיול? למה אף אחד לא... רגע, אימייל מודיול, זה רק בן אדם אחד מכין לי את זה, נכון? אוקיי, הבנתי את הפואנטה כאן, אז אנחנו נביא עוד שולחן, בעצם אני אשים אותו כאן, ונגיד לאלכס שיחפש לי פשוט עוד מישהו שהוא אינטרמידייט, בליד דיבלופר, שיבנה לי את האימייל מודיול קצת יותר מהר, כי אני רוצה להתקדם בקצב מטורף. אז אנחנו אמרנו אינטרמידייט וליד דיבלופר. מצידי גם לקחת אחד שהוא ממש מהיר וממש יקר, אני יכול להרשות לעצמי, כמו שאומרים. זה 103, או. אוקיי, אנחנו ננסה לעבוד איתה. נציע ישר 5, לא? לא, 5 זה נראה לי קצת. אנחנו נציע 6,500. היא רוצה 8,000, כי היא לא כל כך יקרה. אני יכול עדיין להוריד אותה לפחות כסף. 7,700, אני רוצה שתסכים איתי, הסכימה איתי, מעולה. בואו נושיב אותה פה, ונגיד לה שתעשה לי את האימייל מודיול, ככה שנזרים גם את הדברים האלה כמה שיותר מהר. יש לנו כבר 21 פרונטנד מודיול, זה ממש נייס. הנה, אני כבר יכול לשדרג את זה לעוד 10 רמות, אז אנחנו עומדים כאן על 150 ו-150. זה 200-200, אנשים ממשיכים להירשם, עוד לא הגענו למכסה של ה-10 מיליון, אז בינתיים אני לא הולך לקדם את הלנדינג פייג' ולא את הוידאו פונקשנליטי, כי שוב, אין טעם. מה שכן, אנחנו נמשיך לחברה הזאתי ונמשיך לקנות. נעשה buy stocks, אני רוצה להציע מיליון. 1, 2. זה מיליון, נכון? אז אני אבזבז על זה 7 מיליון דולר אני אבזבז על זה. אבל יאללה, בואו נבזבז על זה. אנחנו כבר יש לנו 31% מהחברה, אז אנחנו מתקדמים. אז הפעם אני אקנה את הסטוקים האלה במיליונים.
אני כרגע כמובן לא יכול לקנות יותר, אני יכול לקנות מקסימום ככה כי אין לי מספיק כסף, אבל אני אומר בכללי כל פעם אנחנו נקנה עוד מיליון ועוד מיליון ועוד מיליון, שזה יקדם אותי לקצב ממש מטורף. עד עכשיו בזבזתי לחברה הזאת 12 מיליון, אבל זה בסוף יהיה שווה לי, כי תחשבו שכל האנשים שיש להם שמה יוכלו לעבור אוטומטית לאתר שלי. זאת אומרת, בבת אחת, נגיד סתם מ-10 מיליון, אנחנו ישר נקפוץ ל-8 נראה לי, או 9 מיליון, שזה מטורף כאילו. כמובן שאנחנו צריכים בסיס חזק של, של שרתים בשביל זה, שאנחנו גם נעבוד על זה. ואני חושב שבפרק של היום עכשיו אני כבר לא אקנה עוד מהסטאקים, בינתיים ניתן קצת לכסף לזרום, ואז אנחנו בפרק הבא נמשיך וננסה לקנות אולי עוד איזה 30%, ואז פרק שאחרי זה עוד 30%, ואז החברה הזאת תהיה שלי. טוב, אז חברים, אנחנו נסיים להיום, בפרק הבא אנחנו נמשיך עם הקניית החברה ונמשיך לקדם את האתר שלי בעצמי. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו היום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.